פעמוני מזרח, ריקוד מעגל, הלחן של אורי כהן. מתחילים חלק ראשון, קפיצה של רגליים, הנפת שמאל ותפנית. אחת הנפה, צעדת חילוף מהירה. אחת הנפה, צעדת חילוף מהירה. ימין נקודה בשמאל, שמאל נקודה בימין, ועבודה עם כל הגוף לנענע. ובואו נעשה את זה ביחד איתכם בבית. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8, 1 נקודה, 1 נקודה, 5 ו-6, 7 ו-8. הקטע הבא, אנחנו קופצים על שתי רגליים, מניפים את שמאל, 1, 2 ו-3, 4, 5, 6, 7 ו-8, יש לנו סיכול בשמאל בצעדות כפיפה, 1 ו-2 ו-3, 4, 5, 6, 7 ו-8, כל זה קורה בקשת. בואו נעשה את כל הקטע הזה, מההתחלה, כל החלק, יחד איתכם, 3, 4, ו-1, 2, 3, 4, 5, ו-6, 7, ו-8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ו-8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ו-8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ו-8, ושוב אותו דבר, 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 1, נקודה, 1, נקודה, לנענע, 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 1 ו-2 ו-3 ו-4, 5, 6, 7 ו-8. בואו נעבור לחלק הבא. עושים למרכז, אחיזת ידיים כלפי מטה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. מפה אנחנו נכנסים פנימה עם הידיים, ימינה ושמאלה, מחיאות כפיים, 3, 4, ומפה יש לנו לצדדים, ימינה ושמאלה, סיבוב בצדות חילוף, ויציאה החוצה, ימין, 1, 2, 3, ימין, צעדת חילוף מהירה. ואנחנו עושים את זה פעם נוספת, למרכז תעשו את זה יחד איתי, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו-8, ימינה ושמאלה, מחיאות כפיים, 3, 4, לצדדים, לצדדים, סיבוב במקום בשתי צעדות חילוף, משיכה אחות, צעדת תימנית מהירה, 1, זה כמו תימנית, זה לא ממש תימנית. החלק האחרון, אנחנו עושים רגל מגיעה לברך, ואנחנו עושים 1, 2, 3 ו-4, 5 ו-6, ותימני מהיר ושמאל. בואו נעשה את זה ביחד, 3, 4, 1, 2, 3 ו-4, 5 ו-6, 7 ו-8, ומפה אנחנו עושים בעיטות, 2, 3 ו-4, תימני לאחור, 3 וסגור. עכשיו יש לנו פנייה החוצה, 1, מחייה, 2, מחייה, ומכאן הולכים לאחור, לאחור, 2, 3, 4, נכנסים פנימה, 1 ונקודה, 2 ונקודה, 5 ו-6, 7 ו-8. בואו נעשה את כל החלק הזה יחד איתכם בבית, ו-1, 2, 3, 4, ו-5, ו-6, ו-7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, למטה, למעלה, 1, 2, 3, 4, פנימה אנחנו עושים, 1 ונקודה, שימו לב לידיים, 1 ונקודה, תימני, 2, 3, 4, ואנחנו מסיימים את זה במחיות למטה, למעלה, והכל מתחיל מההתחלה.